פרח, גיבור. כתבה ריקי זקן. לו היית פרח, היית מבין את שפת הפרחים. לו היית פרח, היית פרח מזמין. בואו ראו, גבעול ירוק צומח, היית אומר שאתה פרח שמח. הוא מראה לכולם את הצבע שלך המיוחד, וריח כמו שלך אין לכל אחד. לו היית פרח, היית בשקט מביט איך מתחלפות ארבע עונות. ובשקט נהנה מהעונה הזו ומהעונה הזאת. ומזג האוויר היה משפיע עליך פחות. כי להיות פרח זה להבין שפעם היית זרעון שעובר לו הזמן ללא שעון. וכל יום אתה צומח עוד קצת, כל יום צומח מעט. והשמש אתה נובט, גובע, ועדיין מתלבט. והגשם מחלחל, ואתה גדל. היית פרח שלא שואל, רק על הטבע מסתכל ומתפעל. בכל מזג אוויר מטייל בלי להתלונן על החום, על הקור. כי אתה פרח גיבור.